ג'ון, לאן אתה הולך? אני לא יודע. עשית מצווה גדולה, אתה יודע. השכר מגיע להם. זה מגיע להם יותר. אתה צריך לשים חולצה, ג'ון, צניעות זה חשוב. תשים חולצה. זה משהו אחר. נלחמתי עם היצר הרע, ועוד לא ניצחתי לגמרי. נלחמת מספיק, אתה לא מבין? למען השם, אל תעשה מעבר לכוחות שלך. די להיות עיוור. אז מה אתה רוצה? אני רוצה מה שכולם רוצים, וכל אחד שחזר בתשובה ונלחם את הנשמה שלו ונתן כל מה שהיה לו רוצה שהשם יביא את הגאולה והמלחמה תיפסק ושתהיה אהבת חינם. זה מה שאני רוצה. אל תשכח לשים ציצית. קודם כל מקווה.